80-90. בישור עד כמעט 140 אפשר לפתח כאן. מכוניות שבחול הן בנויות אחרת לגמרי, הם עוברים את ה-300. זה יחסית מהר. מאיזה מהשלל הגביעים פה אתה הכי גאה? יש פה הרבה מאוד שהרגשתי גאווה לקבל אותם, אבל דווקא זה, הגביע האחרון שזכיתי בו מאימולה, מקום ראשון, אליפות איטליה למכונית GT3. הוא רק בן 22, הוא כבר הצליח להגשים חלום שרבים לפניו בכל העולם ניסו ולא הצליחו. בר ברוך הוא נהג המרוצים הישראלי הראשון בליגה האיטלקית בקבוצת אאודי ספורט הרשמית. מרוצים קורים בממוצע פעם בחודש. המרוצים הולכים להיות פרוסים בין צפון איטליה למרכז איטליה. מילאנו, רומא, פירנצה. פגשנו אותו השבוע בביתו בקרמיאל, הוא גר עם ההורים והאחיות. מי שייכנס הביתה יבחין מיד גם בלי להיות רופא שמשפחת ברוך חולה במחלת ההגה. קיבלתי את החיבה למכוניות מהמכונית הזאת שהייתה לאבא עוד שהייתי צעיר בין 2-3. טוב, זו הפיאט אונו טורבו, את המכונית שבר סיפר עליה קודם. בחניית הבית מתחזק אביו של בר לא פחות מ-16 מכוניות אספנות, רובן מכוניות ספורט משנות ה-80, השנים בהן האב גיל יכול היה רק לחלום שבנו יהיה ביום מן הימים אחד הנהגים הטובים בעולם. אתה רוצה להוריד את הכיסוי שנשטוף את הרגל? כן, למה לא? זה לא ממש דבר רגיל שבסלון הבית עומדת מכונית. זה שנים של לחיות עם בן ובעל שמאוד אוהבים מכוניות, ויש כאן מסביב רכבי אספנות, וגם בתוך הבית עצמו. אני תמיד אהבתי ספורט מוטורי. האמת שלא חשבתי, כי כשאנחנו היינו ילדים, אז היה חלום מאוד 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 רחוק להיות נהג מרוצים בקנה מידה בינלאומי. בגיל מאוד צעיר הוא היה מסתובב בשכונה ויודע את השמות של כל הרכבים. הייתה לו מין חיפושית חשמלית ממונעת. בגיל קטן בר היה מאוד היפראקטיבי, לא רצה לישון. והייתי לוקח אותו בסלקל ושיגול GTI של הצליל מאוד מונוטוני מהאקזוז, וכנראה הצליל הספורטיבי מונוטוני עשה את שלו, בר היה נרדר, ואז בזהירות רבה היינו מעלים אותו ללול והיום של לישון שם. כשהייתי צעירה יותר, אז גם אני נהניתי לנהוג במכוניות ספורט. היום הלב כבר חלש יותר, אני צוחקת. אבל העיקר שבר מגשים את עצמו, זה מה שחשוב. זה קרה בגיל 10. היינו הולכים לקארטינג חיפה, נכנסים לאוטו, בדרך כלל הייתי אומר לבר, סע, אני כבר אגיע אליך. ובגיל 10 התחיל לנסוע, ולא צריך לתפוס אותו, נסע. אז הבנתי שמדובר פה בכישרון מטורף, וצריך לעשות עם זה משהו. שם זה התחיל. זה הרכב שהתחלתי איתו את דרגי המקצועית בקארטינג. הייתי פה בן 13, באליפות ישראל. אחרי שניצח בתחרויות קארטינג בארץ ובעולם, בר עובר לשלב הבא. בגיל 14 הוא נבחן באקדמיית הכישרונות הצעירים של BMW. שנה אחר כך הוא נבחר לאחד מתוך 11 הנהגים הצעירים הטובים בעולם. נכנס בעצם למכונית, אני מרגיש שזה חלק מהגוף שלי. אני עולה פה למסלול, אני נכנס למכונית, אני נוהג עם ההגה, אני מעביר לוחים, נוחץ על הדוושות. מרגיש כאילו אני שולט בגוף שלי. כאילו אני עכשיו, במקום לעבור בין פנייה לפנייה עם הרכב, אני רץ עם הגוף שלי בין פנייה לפנייה. אם אני לוקח פנייה ב-200 קמ"ש, אז מופעל עליי כמעט 3G. זה שווה לכוחות G של טייס F-16 שהוא עושה לופ. לוחצים על הגז, אתם רואים איך זה מעלה את הסלט, משחררים את הברקס. והגענו ל-100 קמ"ש. פחות מ-4 שניות אנחנו נמצאים ב-100 קמ"ש, זה פשוט מדהים. התחושות שעוברות בגוף, כמו הרגשה הזויה, כאילו אתם פשוט עומדים ואיזושהי רכבת מאחורה נכנסת בכם, וזו התחושה שמרגישים בגב, זה מדהים. אני הייתי במרוץ שהייתי עם בר לפני שנתיים, הוא באמת היה שם מצב שפורש שנסע למסלול שפכה מנוע ולא הספיקו להודיע לו בקשר שבעצם יש שמן על המסלול. הוא הגיע והסתחרר, ירד מהמסלול ונכנס ככה
הקיר במהירות מאוד מאוד גבוהה. זה מאוד מלחיץ. מהתאונה הזאת הוא יוצא ללא שום פגע. לפני 4 שנים, אחרי שסיים אקדמיה של כישרונות צעירים, מחליט אביו גיל, יבואן של מכונות לתעשייה, להקים קבוצת מרוצים ישראלית. זאת כדי לקדם את בר בתחרות פורמולה 4. פענו בגב זקוף לבקרות בין שווים משווים, קבוצה ישראלית, שהרכב שייך לקבוצה ישראלית, שנקראת ישראל 1. בר הוא בעצם הנהג של הקבוצה הזאת. בר ידע לנצל את ההזדמנות הזו ולהפגין רמת נהיגה מקצועית. הוא התחיל לקצור פודיומים. הוא מסיים תיכון עם בגרות מלאה בפיזיקה ומכטרוניקה, עושה מסלול צבאי במסגרת ספורטאי מצטיין, וממשיך כל הזמן להשתתף במרוצים. באחד מהם, באיטליה, הגיע הרגע הגורלי. אנשי למבורגיני היו שם, אמנם הוא לא ניצח את המרוץ, אבל הוא זינק ממקום 5, צריך להגיע למקום 3, ואז הוא נדחף החוצה על ידי המקום 2, התדרדר עד מקום 12, ואז הוא הסתחרר החוצה, חזר למסלול, כדי לחזור חזרה ולהגיע למקום 5. אמרו, הבחור הזה נראה לנו לוחם, ואנחנו רוצים לבדוק אותו איך הוא יהיה בלמבורגיני שלנו. ברוך טעם לנהג המרוצים של למבורגיני, אחרי 2 שנים שכמעט בכל מרוץ הוא על הפודיום, בחברת האם אאודי החליטו לקחת עליהם את הכישרון הישראלי. שגרת האימונים של בר, שנדרש לסטנדרטים בינלאומיים, כוללת אימוני כושר ועבודה על סימולטור משודרג שעושה הדמיה כמעט מדויקת של מסלולי מרוצים אמיתיים. בתחילת מרוצי המכוניות הייתי ילד מאוד שמן. ומרוצה פורמולה 4 נתנו לי סתירה מאוד גדולה, שבעצם הייתי נכנס למכונית, עושה 3-4-5 הקפות, ומת פיזית, לא יכול יותר לעשות כלום. באמת עשיתי את השינוי הזה והורדתי כמעט 15 קילו. זה שינה פלאים, גם את היכולות נהיגה וגם את היכולות החזקה במהלך מרוץ. אני מתאמן כמעט כל יום בשבוע, רק יום אחד מנוחה, שזה מתחלק לאימוני חדר כושר. אני משלב גם ריצות, חלק האירובי, כי במכונית אנחנו נמצאים בכמעט 60 מעלות צלזיוס לתקופה של יותר מחצי שעה, אז ככה אני מאבד כמעט כל מרוץ, כמעט 2 קילו רק בעיבוד של נוזלים. בנוסף לזה אני עושה אימוני מדיטציות על בסיס יומי. המדיטציות בעצם עוזרות לי לשמור על הריכוז הזה, להיות מרוכז גם בתנאים הכי קשים וגם מתי שהמוח כבר בורח למחשבות ודברים מסוימים. זה בעצם מלמד אותי איך לשלוט במוח ואיך לפקס אותו על אותה מטרה. אתה כבר מרוויח? זה ממש מגיע לעכשיו, לכל השנים של ההשקעה שעשינו מבחינת המשפחה, מבחינת ההורים, וזה ממש מגיע עכשיו. בשנה הקרובה, שנה אחת שאחריה, זה צפוי להחזיר את עצמו. אתה יודע כמה הושקע עד עכשיו בדבר הזה? הערכה הגסה זה מיליונים? לא, זה כן, זה... אני לא יודע, לא רוצה להיכנס לפרטים של המספרים, אבל... על פי הערכות ופרסומים בתקשורת, ההשקעה בבר נעמדת בכ2 מיליון אירו. מבחינת הליגות הגבוהות ביותר, נהגים מקבלים משכורות מאוד גבוהות, וזה יכול להגיע לאפילו כמה מיליונים לעונה, ושם בעצם אני שואף. לא בגלל המשכורות ולא בגלל הכסף, אלא בגלל האהבה לספורט הזה, ובגלל שאני רוצה להיות שם. בר מצליח להתבלט בתחרויות באירופה, אף על פי שבישראל לא קיימת תשתית מתאימה לתחום שהוא מתמחה בו. רק בשנה האחרונה נחנך בערד מסלול אימונים, אבל הוא קצר ולא ממש מתאים למסלולים שבר מתחרה בהם. חשוב לי לגור בישראל, כי זה חלק ממני, חלק מהמנטליות שלי. אני מרגיש שזה שאני ישראלי ואני בעולם מגיע בתור ישראלי, זה נותן לי איזשהו יתרון מסוים מול המתחרים האירופאים והשאר. אני מרגיש שלנו הישראלים יש את החוצפה הישראלית, את התעוזה הישראלית, את האופי לעשות דברים תמיד בצורה אחרת. מבחינתך, מה מסוכן יותר? מסלול מרוצים במונזה או פה בכביש כרמיאל אקו? עצוב לי להגיד את זה, אבל כרמיאל אקו. החלומות זה באמת להגיע לאליפות עולמית ולהגיע לאליפות העולם. מרוצי מכוניות ה-GT3, ומשם להתקדם ולהיות נהג מפעל
נהג מפעל לכל דבר, זאת אומרת שהעבודה שלי היא לקום בבוקר, לנהוג במכולת מרוץ. אני ממש מרגיש שזה כבר קורה, שזה כבר ממש קרוב מלהתממש. בר ברוך מגשים בימים אלה את חלומו, הוא כובש את מסלולי המרוצים הנחשבים בטבל, ואחרי שנהג על המכוניות המהירות ביותר ששוות מיליונים, הוא הכי אוהב את הפיאט שנת 82 שמחכה לו בבית. זאת אהבה אמיתית, שנכנסים לאוטו וההגה, התחושה, האלוהים שנכנסים ככה לא בדיוק כמו שרוצים שהם ייכנסו, זה הכי כיף, זה אני הכי נהנה.